בוקר טוב לכולם. בוקר טוב לכולם. ראשית, שמי בן ציון ויטרן, אני ממונה על הספריות וגם על הספרייה הנהדרת הזאת. לפני שאנחנו מתחילים ביום החגיגי הזה, אני ממש רוצה להודות למספר גורמים, למנהל תרבות, לאגף תרבות, למשרד החינוך והתרבות והספורט על העזרה שלהם, לרשות הקליטה, וכמובן לקניון הזה שאנחנו נמצאים בו שעזר לנו לא מעט. והכי חשוב, אני רוצה להודות למנהלת הספרייה ולספרניות שעבדו פה יומם ולילה בשביל שתראו את הדבר הזה, ומגיע להם מחיאות כפיים. מספר מילים קצרות. המקום הזה נפתח ב-1990 על ידי הפורום הציוני, עם מאות ספרים שהביאה קלרה אלברט, שתכף תכירו אותה, ולאט לאט הגיעו לפה עולים חדשים בעלייה גדולה, והמקום הפך להיות לאט לאט יותר גדול, וב-2000 זאת הפכה להיות ספרייה עירונית הראשונה והיחידה בישראל שהיא ספרייה לדוברי רוסית עירונית. ב-2008 הגענו לפה לשוק קניון, והיום ירדנו למקום החדש שהוא יותר גדול. לסבר לכם את האוזן, יש פה קרוב ל-70 אלף עותקים וכ-5,000 ספרים שהם נדירים. יש פה 3,500 מינויים שבאים לפה יום יום, שאנחנו סגרנו פה לאיזה חודשיים כדי להעביר. קיבלנו המון טלפונים שמעידים על החשיבות, ואני גאה מאוד, באמת, לעמוד ביום הזה ולראות את מה שעשו פה. ותודה מיוחדת, באמת, גם ללנה, היועצת ראש העיר, ללנה, ובמיוחד לקלרה אלברט, שעשתה פה עבודה קודם. ובמיוחד, כל התמיכה, אתם יודעים, אנחנו לא היינו יכולים לזוז פה, לא מבחינת תקציבים ולא כלום, ללא ראש העיר ירושלים, משה ליאון, שתמך ותומך ללא הרף בתקשורת. אנחנו מרגישים את הרוח הגבית הזאת, ולכן אנחנו יושבים פה. אז תודה רבה לכולם, ואם שכחתי מישהו, עמכם הסליחה. וסליחה שאני פה, זה חשוב לי מאוד. בועז, משרד התרבות, הממונה על הספריות, האמת, ללא העזרה שלו, היה לנו מאוד קשה להעשיר, גם בקריית מנחם, בכל המקומות. אני מבקש להזמין את מר נתן שרנסקי, שהקים את הפורום הציוני שהתחיל פה, שר וחבר כנסת לשעבר, לברך.